14 לינואר, נחל סעדיה, הביוב הגולמי ממשיך לזרום לנחל סעדיה כבר מיום חמישי. רואים כאן את כל הביוב, כל זה זורם לנחל סעדיה בספיקה מטורפת. יכולים לראות כל הביוב מצטבר לו וזורם לו מהנחל הזה, נחל סעדיה, לים. 3 ימים ברציפות, ביוב גולמי, ספיקות מטורפות. לא נראה לי שזה יעצור עד מחר. תגידו לי אתם אם זה נראה לכם בסדר. וזה קורה בהיתר, כן? זה אישור המדינה.